Boa, boa, boa. Que outros quê? Cesá. רגע, יש לי מס. אוקיי. בואו נתחיל. היי, קודאצ'י ואצבוטיץ'. מי שם, צ'י, בואו. לא, כולי תקדם עם האצבעות. שתי רגליים ביחד. ולצדדים, ופנימה. מי שם. למעלה ואחורה, איץ', מי, סאם, שי, אוקיי, אשי קובי. מתי? היי, אשי קטה. אוקיי, לשמור שיווי משקל, מתי? היי, סוקודאצ'י. ומורשי מסית, שני, סאם, שי. בואו, לא קושיצ'י אצ'. אוקיי, לפתוח רגליים ולעלות. אה, נכון. לרדת ולעלות. איץ', מי, סום, צ'י, בואו, לא, צ'יצ', פאצ'. קול, דיו, לפתוח רגליים, לרדת לצד. צד שני. ענת. ולמטה, בואי תצטוף. ולפתוח, אוקיי, ענת, ביי. איזה, איץ', ני, סם, צ'י, גו, לו, צ'י, צ'ה, קו, צ'ו, אשי קוריה. מה קורה היום? בואי את תעביר את זה. איץ' ועשון. מי? סם. צ'י. גו. לו. צ'י. צ'ה. קו. צ'ו. אוקיי. אשי חוי על איץ'. ני. סם. צ'י. גו. לו. יוקו. דפי, דפי קדימה. איץ'. ני. סם, צ'י, גו, לו, אחורה, לפתוח מצלמות בבקשה, איץ', איק, סם, צ'י, גו, יופי, לו, אוקיי, תנשום, למטה, ואחורה, תודה בצ'י, איץ', ני, אחורה, סם, ושי, למטה, וצד שני. שלום נוגה, תפתחי מצלמה בבקשה. אוקיי, אז פעם שעברה התחלנו לעשות סט, כל פעם ש... אוי, נוח, לא, לא נחמד, כל פעם שאני אומר סט, אז עושים סדרה של תרגילים. אוקיי, הפעם נעשה סט אחר. אני רוצה שכל אחד ייתן... אני רוצה שתיתנו לי רעיונות לסט. נוגה, תרגיל לסט. כפיפות בטן. אוקיי, שתי כפיפות בטן. מי עוד רוצה לתת לי תרגיל? נצביע. קודם נתקעת לנו, אז אנחנו לא יודעים מה עושים. לא שמעתי, לאו. קפאת לנו ואנחנו לא יודעים מה עושים. אוקיי, אוקיי. אני אומר שנעשה עוד פעם סט, כמו שעשינו אתמול, אבל הפעם נעשה קצת תרגילים שונים. אז אני רוצה שתציעו לי תרגילים. אז נוגה הציע כבר שתי כפיפות בטן. מי עוד רוצה להציע תרגיל? אוקיי, אם אין לכם רעיונות, אז אני אתן תרגילים.
ותרגיל הבא, אז עושים שתי כפיפות בטן, קמים, ועושים שישה אגרופים, למעלה למעלה, אמצע אמצע, למטה למטה. אוקיי? כל פעם לחזור עד הסוף עם היד. בואו ננסה פעם אחת, סט, לשכב על הגב, שתי כפיפות בטן, לעמוד, למעלה למעלה, אמצע אמצע, למטה למטה. אוקיי, יפה, מצוינים. בואו נמשיך. שיקו דאצ'י. ראש במטפיים, להכניס כתף, צד שני, לנשום, איץ', ני, סום, שי, בו, פנסקי, איץ', ני, סום, שי, בו. אוקיי, שלמה ויאיר, לפתוח בבקשה את המצלמה. פוליסטה. אוקיי, בואי תעשי מקדימה, אני אעשה מהצד שיבוא משניים. בואי נעשה. אוקיי, נעשה אחד לאט. איץ'. איץ'. ני. סום. שי. בואו. אוקיי, לסובב ידיים קדימה, ואחורה, קדימה, ואחורה. אוקיי, מרפקים, באתי להגיד ברכיים בטעות, צד שני, לסגור אגרופים, רק מהזרת, איץ', אי, סאר. עכשיו רק מהאצבע, איץ', אי, סאם. בואי רגע, אני רוצה שאתם סוגרים את האגרוף, אז א', שימו לב שאתם בצורה של צ'ודן, וכשאתם סוגרים, להוציא אוויר ולחזק את הבטן. אז לעשות איץ', מי, סאם. אוקיי? עכשיו שתי ידיים ביחד, סליחה, כל האצבעות ביחד, איץ', מי? סאר. אוקיי, לשלב אצבעות ולסובב. צד שני, צוואר קובי איץ', מי? סאר, שי, גו, לוקו, יוקו, מי? סאר, שי, גו, לוקו, הצידה, מי? סאר, שי, גו, לוקו. סיבוב שלם, צד שני, וסט, שתי כפיפות בטן, שני אגרופים למעלה, שניים לאמצע, שניים למטה. לא כאלה אגרופים. אגרוף, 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 חזק, להתאמן. שלמה, אם אתה יכול לוותר על הבקראונד הזה, הוא מפריע נורא. עם כמה שהגרנד כן יניח. אוקיי, מעולה. ג'ונבינדו איימס, אייגה. אוקיי, בואו נעשה דבר כזה. היי קודה, מוסובי דאצ'י, אנחנו ממשיכים את הקאטה, אוקיי? אנחנו רק תרגיל אחד עושים מהקאטה כל פעם. אז נזכר מה עשינו, עשינו קידה, עשינו יוי, עשינו היי קודאצ'י יפה, ג'ודן, הונזן קוצודאצ'י, ג'ודן סקי, ועברנו לגדן, עשיתי. אוקיי, בואו נעשה שוב, הפעם אני אעשה מראה כדי שיהיה לכם קל. ונוגה תעשה עם הגב ולכם, שתהיה כמוכם, אוקיי? שיוצקה, ורגעי שמוס. יוי, איץ', מי, סאם. עכשיו נעשה לצד שני שזה אותו דבר.
אוקיי? אז רגל שמאל הולכת, הנה לקו אחד, עקב ואגודל בקו אחד. אוקיי? בואו נחזור לפה. איץ', היד שהייתה בגד הנולה מוכנה, ויד ימין עולה לג'ודה. אוקיי, עכשיו צעד קדימה, ואחורה, כן, אני בואי קצת אין, לא רואים. יפה. בואו נעשה את ששת התנועות האלה שוב. נוגה, אני יודע שזה טיפה קשה ככה ללמוד את זה בצורה כזאת, אבל כל הכבוד על הניסיון. יש ביוטיוב את השיעורים הקודמים ותוכלי לחזור עליהם בשביל ללמוד את החלקים הראשונים יותר. אוקיי? אחלה. בואו נעשה את זה עוד פעם. נוגה, בואי הנה. אז בואי פה. היי, קריאוצקי, היי, נגע ישמס, יוי, יד שמאל מעל יד ימין, רגל ימין הולכת קדימה ומסתובבים, מכינים לא, לא, עד הפוכה, נוגה הפוכה, עוד פעם, עוד פעם, היי, מתבלבלים, אתם יודעים שלפני כמה ימים, אני גם התבלבלתי, עשיתי דקסייד עיני, לא לחשוב איזה קאטה מאוד מאוד מתקדמת, ותהיתי בה, אוקיי? עשיתי את הקאטה הזאת, לא יודע, אולי כבר שנה אלף פעמים, ובכל זאת מתבלבלים לפעמים. אוקיי, גקסייד האיג'י, רגע שימאס, יוי, אז רגל ימין הולכת קדימה, מסתובבים, מכינים את יד ימין, ויד שמאל עולה למעלה. מי? סאם. מכינים, עול מרימים ומורידים. עכשיו, רגל שמאל הולכת, היא נשארת אחורה. יד שמאל עולה ויד ימין מגנה למעלה. צד קדימה. לא, בסדר. וחוזרים לשיקודאצ'י. מכינים את יד שמאל שהייתה שם, יד ימין עולה ומגנה. אוקיי, בואי הנה עכשיו מונה. עכשיו אנחנו נמשיך. אתה עשית במראה עכשיו, אוקיי? אז עכשיו נעשה רגע רק את הרגליים. איפה? אחרי הגד הנשים, תעשי. אתם רואים את הקו, נכון? כן. אתם רואים את הקו, נכון? אז רק רגליים. אז עכשיו רגל שמאל הולכת ונצמדת לרגל ימין, ואז מתיישרת להי קודאצ'י, אוקיי? אחת, ומתיישרת להי קודאצ'י, שעקב והגדל בטוקה. כאן, אנחנו... בשני! כן, זה השני עכשיו. אתם מתחילים 1, 2, 3, 1, 2, 3, ואז שמאל, זה מה שאנחנו עושים. עכשיו אנחנו במראה, אנחנו עושים כאן. אוקיי? עשו זה קשה מראה, אוקיי? אז, רגל שמאל, נצמדת, והולכת קדימה. אוקיי, בואו נעשה את זה שוב. נצמדת, והולכת קדימה. עכשיו רגל ימין, נצמדת והולכת קדימה. בואו נעשה עוד פעם, עם שמאל. איץ', ני, סט. שתי כפיפות בטן, שני גרופים למעלה, שני גרופים לאמצע, שני גרופים למטה. קדימה, מיכל. אני לא יודעת מה עשיתם, אני הייתי במקום אחר. בגלל זה אמרתי, שתי כפיפות בטן, שני גרופים למעלה, שני גרופים לאמצע, שני גרופים למטה. אוקיי? כן. הבנו? כן? תעשי לי ככה. יופי. עכשיו אנחנו נוסיף את הידיים. אז יד שמאל כאן. עכשיו אני מבלבל. יד שמאל. יד ימין כאן, הנה, זה הנכון.
יד ימין כאן, יד שמאל כאן ב-HQK. כשהרגל הזאת, רגל שמאל נצמדת, אז יד שמאל נכנסת מתחת לביצ'נטי. אוקיי, בואו נעשה רק את זה. איץ' בו. עוד פעם, לעשות. איץ' שוב, איץ'. תסתכל מה אנחנו עושים, שלומי. איץ', רק להצמיד וליד מתחת למרפק. פעם אחרונה, איץ'. עכשיו, כשהרגל שמאל ממשיכה את התנועה, גם יד שמאל ממשיכה את התנועה. אוקיי, בואו נעשה את זה בשתי ספירות. איץ', ני. עוד פעם, איץ', ני. עכשיו בספירה אחת. איץ'. עוד פעם, איץ'. עכשיו נעשה לצד שני. כשהרגל נצמדת, יד נכנסת, וכשהרגל יוצאת, היד יוצאת. אוקיי, אז אנחנו כאן. איץ', ני. יופי. עוד פעם, איץ', ני. שוב, בבת אחת, איץ'. מעולה. עכשיו אנחנו כאן, נעשה את שני. איץ', ני. יפה מאוד. אוקיי, בואו נעשה את כל הקאטה, זריז, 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 עד לכאן. תעשי רגיל. אני רק סופר כי אני רוצה להסתכל עליכם. קיוצקי? שומעים אותי בסדר מכאן? תעשו לי ככה אם שומעים. לא טוב? אוקיי. ככה זה בסדר? תעשו לי כאן, כולם שומעים. אוקיי. אז אני קצת אסתיר את נוגה, לא נוח. לכי טיפה לכיוון הקיר נוגה. אוקיי, קיוצקי? ראי. גקסייד איצ'י. יוי. איץ'. כן, כן. אה. ני. סן. שיקו דאץ' יותר גדול, לירון? יותר רחב. גם יותר נמוך, אבל גם יותר רחב. תפתחי קצת את הרגליים. טוב, לפתוח. עוד טיפה. ני. ני. עוד צעד, אני התבלבלתי בספירה. לאן האגרוף הזה? אני צריך לשאול אתכם. לפנים, תודה. וסן. לירון טיפה יותר רחב, יופי. יופי מיכל, יופי בנים. שר טיפה לצמצם את השיקודת שיהיו קצת רחב מדי. כן, ולהתכופף נמוך. אלון, אני לא מצליח לראות את הרגליים שלך, אז אני לא יכול להגיד לך. עכשיו מה שעבדנו, איץ', רגל שמאל, ני, רגל ויד ימין. יפה מאוד. אלון, תתחדש על החגורה החדשה. אוקיי. יפה מאוד. בואו נעשה עכשיו כזה תרגיל. אנחנו נזוז הצידה בהיקודאצ'י ונפנה באלכסון. כן, תראו, אני זז על קריות האצבע ולא על העקבים. אתם רואים את ההבדל? בואו ננסה. אבל קודם כל, סט. קדימה, קדימה, קדימה. שני בטן. שני גופים למעלה, שני גופים לאמצע, שני גופים למטה. קדימה, מיכל, קדימה, קדימה. מיכל, אני רואה אותך. שתי כפיפות בטן. הנה, אני מסביר, שתי כפיפות בטן. לא, זה שכיבות צמיחה. נוגה, תראי לה מה זה כפיפות בטן, תזכירי לה.
אחת, שתיים. אוקיי? אז לעמוד. שני גופים לפנים. לעמוד, לעמוד, מיכל. שני גופים לפנים, שני גופים לחזה, שני גופים למטה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. אז עכשיו שמיכל זוכרת, סט. קדימה, קדימה, קדימה. שלומו. שלומי, זה שניהם בסדר. מרשה לי. יפה. שלומי, אלה גופים טובים, מהירים, חזקים, תעשה אותם גם מלאים, אוקיי? לא כאלה, אלא עד הסוף. רואה, היד שלי מגיעה עד הסוף, בהיקיטה. אוקיי. אז הבנו, זזים הצידה, ופונים לכיוון שזזו. אתם רואים? רואים את ה-X הזה, נכון? אז תראו שכל הזמן אני פונה אליו, אני זז הצידה ופונה אליו. ואז אני חוזר לאמצע. אוקיי? אז אני זז הצידה ופונה ל-X הזה. וחוזר לאמצע. בסדר? בואו נתחיל, נוגע קומי, לצד ימין. איץ', זזים ופונים. וחוזרים. עכשיו צד שמאל, מי? פוני. איפה היה תמדי פה? אני רוצה לספור ולראות אותה. שם, לצד שמאל. יופי, מצוין. שי, ימין. אוקיי, ולפנות, לפנות באלכסון. אוקיי, בואו קחו, תביאו כסף. איזה כיוון פונים? מה זה? בכיוון ש... אוקיי, אני מסביר, אני מסביר. קחו כפכף, עונה לו משהו, לא משנה מה, קובייה, משחק, צד, לא משנה מה. שימו מולכם. אוקיי, רואים? שמתי כפכף מולי. עכשיו, כשאני זז הצידה, אני רוצה לפנות לכיוון הכפכף הזה. אז אני חוזר ואני עדיין מולו. אז אני זז לצד שני, אני שוב פונה אליו. בדיוק, בדיוק. הבנו? נוגה קומי, מצוין. בואו נתחיל. לצד ימין. איץ'. וחוזרים. ני, צד שני. וחוזרים. סם. חוזרים. שי. חוזרים. גו. חוזרים. גו. שי. לחזור מיד. הצ'י. ג'ו. יופי. עכשיו, סט. שתי כתיבות בטן. קדימה, קדימה. שניים למעלה, שניים אמצע, ג'ודן, צ'ודן, גדן, מעולים. עכשיו אנחנו מוסיפים, כשאנחנו זזים, הרגל הקרובה עושה צ'ודן אוקיי. אוקיי? וחוזרים. זזים צד שני, צ'ודן אוקיי. חוזרים. בסדר? בדיוק, מיכל, בדיוק. כל פעם לאמצע ואז יוצאים, אבל זה המצוין. נוגע קום. ולצד ימין, איץ', חוזרים, צד שמאל, ני, סם, חוזרים, שי, לזוז, לזוז, לא, תזוזו כמה שיותר גדול, גו, סט. יופי. לוקו, לשמאל. שיצ'י, גדול. לחזור. פאצ'י, גדול. אוקיי. עכשיו אנחנו נוסיף משהו אחד. אנחנו זזים, הגנה ומייגל. ו...
ויורדים קדימה, חוזרים. אוקיי? נעשה לאט. אז אנחנו זזים לצד ימין. איץ', הגדה. רגל ימין בועטת. מייגני, ויורד קדימה, חוזר וחוזר למקום. עכשיו צד שני. מי? מייגני, יורד, חוזר וחוזר. סן, ימינה. די. אנחנו עכשיו צריכים ללכת לאמון השני. ביי חמודים, תנו. ביי. שילי. גו. לוק. שיץ'. אץ'. קו. עד הסוף, יפה. אוקיי, תעמדי פה. מולי. אוקיי, בעצם מה שקורה, אני מתקיף עם יד ימין שלי, אני מתקיף עם יד ימין שלי, והיא זזה לצד ימין שלה. כאן, היא מגינה, בום, בועטת בי, בסדר? אז, בואו נעשה את זה. נעשה רק שלוש פעמים ימין, ואז שלוש פעמים שמאל. מוכנים? אתם זזים לימין שלכם. עכשיו, מגינים יד שמאל, בועטים רגל ימין. איץ'. בום. לבעוט עם רגל ימין. שוב. אותו דבר, עדיין לשם, עדיין ימין, אני! יופי, סן! סט! סט, סט, סט! תבקי! עכשיו קצת שמאל, בואי נוגה! אתם זזים עכשיו, אני מתקיף עם יד שמאל שלי, ואתם זזים לצד שמאל שלכם, מגנים עם יד שמאל ימין שלכם. פועטים עם רגל שמאל. איץ'. מי? לעשות, לעשות. סוף. אוקיי. אנחנו עושים עכשיו צד צד. פעם ימין, פעם שמאל. זה תרגיל אחרון די. אוקיי, בואי, את רוצה לתת איתי את המכה? כן! בואי. אוקיי, אז אנחנו מתחילים עם ימין. איץ'. אוף! שמאל, מי? עבודה, שלומי. סום! שי! יופי, טוב לראות. גו! מיכל, לעשות את מה שעשינו, לא להתקיף כמוני. להגיב אליי, אוקיי? כשאני מתקיף, את מגינה ובועטת בי, בסדר? יש? מעולה. יהיה צד ימין שלי, אתם זזים לצד ימין שלכם. עשינו? אוקיי. אז שמאל שלי ושמאל שלכם. אתם זזים לשם. אי, לא קול. אוקיי. הפוך. שלומי, לעבוד. שיצ'י. יופי, רץ ולאט. אצ'י. או. וסט. לעמוד, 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 ג'ו!
אוקיי, יפה מאוד. לפתוח רגליים כמה שיותר. לרדת, להכניס מרפק ימין ויד שמאל לרגל שמאל. הפוך. שתי ידיים לצד ימין. ולצד שמאל. קדימה. להצמיד רגליים. וקדימה. אוקיי, להצמיד רגליים, להוריד ברכיים למטה. אוקיי, יפה מאוד. בואו עכשיו, אנחנו נמשיך ללמוד את הדוג'ו קום. אוקיי? אז אני מזכיר. לכבד אחרים ואת כללי ההתנהגות. אתם זוכרים איך אומרים? והגיעו אומון זולוקותו. כן, אני מוריד לכם את ההשתקה לרגע, לחלק הזה של השיעור. השני, לשאוף לאמן את הגוף והנפש. ושין שין עולן מני, הגם וכותו. הבא, להקפיד על אימון יומיומי ולהגן על הקראטה המסורתי. איבי נותן רן או אוקוטה רזו, דנטו קראטה או ממול וכותו. ועכשיו נלמד חדש, לחקור את המהות של גוג'ו ריו. לא כאן, תהי ממש. אוקיי, אז הנה כתובים באנגלית כולם. איבי נותן לנו קוטה רזו, דן טו קראטה או ממול קוטו, עשינו את זה. הבא, הישטוצו. גוג'ו ריו קראטה דו. בדיוק. גוג'ו ריו קראטה דו, נו, שין זוי, או טן קיו סורו קוטו. רצו? גוג'ו ריו קראטה דו, נו, שין זי, או טן קיו סורו קוטו. כמעט. גוג'ו ריו קראטה דו, זה אנחנו מכירים, נו, שין זוי, או טן קיו סורו קוטו. אוקיי? כשאתם במוקסו, לעצום עיניים, אבל אז כשאנחנו אומרים את הגוג'ו קון, אפשר להסתכל על המסך ולהקריא יחד עם מה שאתם אומרים. דוג'ה-קון. דוג'ה-קון. שטוץ. רגיו אומון זולוקותו. שטוץ. שין שין עולן מני, הגם וכותו. שטוץ. שין שין עולן הגם מני או אומון זולוקותו. שטוץ. איבי נותן לנו קוטה רזו, דנטו קלטה או ממול קוטו. טוב, היבי נותן לי לו קוטה רזו, דנטו קראטה, או ממול קוטו. בחדש. שטוץ. גוג'ו ריו קראטה דו, נו, שין זוי, או טן קיו סורו קוטו. שטוץ. לא לוותר לעולם. שטוץ, לא לוותר לעולם. ארגעתו בזיין משטר. ארגעתו בזיין משטר. יפה מאוד. אז סבבה, כל הכבוד. סנסי. כן. יש שיעורים גם בחג, בחופש, עכשיו?
מחר יום שישי, יום ראשון זה חג או חול המועד? חול המועד. חול המועד, אז יש... אז יש אימונים כרגע. אלא אם אני אודיע אחרת. מעולה. יאללה, ביי לכולם, תודה שבאתם. ביי.